שלום לכולם, אנחנו ממשיכים ברצף ההרצאות על התחמקות מאנטיווירוס. הפעלנו פה את הליסנר שלנו שיקבל חיבורים מלקוחות. ג'וב זה מה שעובד ברקע ומחכה לחיבורים, ובסשנס כרגע אין אף אחד שמחובר. ואנחנו רוצים להתחמק מאנטיווירוס. עכשיו, מה שקורה, התוכנה שמייצרת לנו את הטרויאן שלנו, שזה המטרפריטר, שהוא הכי ידוע והכי מפורסם, עוטף אותו כל פעם באיזושהי אריזה אחרת, לדוגמה אם אני מבקש ממנו לייצר לי את הטרויאן, את הסוס הטרויאני שלי, את המלוור שלי, ב-power אז תראו מה הוא עושה, הוא מייצר לי קובץ מת psh-power shell, אתם רואים זה הקובץ הזה שהוא מייצר לי בפורמט של power shell, אתם תראו עוד פעם, הוא לוקח את כל הקוד הזה במערך של שפת מכונה זאת אומרת שזה מספרים שהם פקודות בשפת מכונה בשפת אסמבלר ויוצר מהם thread מריץ אותם בזיכרון בואו נראה איך זה עובד באמת הנה אני מריץ את השרת וב בפייתון ולוקח את הסקריפט של פאורשל הנה זה כל הפקודות בפאורשל עוד פעם הוא מייבא מקרנל 32 DLL פונקציה של virtual allocation זה אומר לתפוס זיכרון הוא משתמש, אם אתם תסתכלו טוב טוב, בפונקציות שמובנות במערכת ההפעלה, ב-DLL, זאת אומרת, הוא לא כותב לבד, הוא משתמש בקוד מוכן, בפונקציות מוכנות של מערכת ההפעלה שתופסות זיכרון, שיוצרות סטרד חדש, זה אומר תכלס תוכנה שרצה, ואיך הוא עושה את זה? מאוד מאוד פשוט, הוא מייצר משתנה עם כל הפקודות בשפת מכונה, אחרי זה מקצה לזה זיכרון, אחרי זה מעתיק לזיכרון הזה, את המערך הזה לתוך זיכרון, ואז מריץ אותו. בואו נראה שזה עובד ככה, איך זה עובד, הכל דבר צריך לבדוק. רק לפני שאני מריץ אותו, אני צריך לנתק את האנטיווירוס. למה? כי האנטיווירוס מכיר את התוכנות האלו. הנה, בבקשה, וירוס סאונד. ראיתם? הוא הפיל לי את הפאור של, הוא סגר לי את הפאור של וכותב שהוא מצא וירוס. איך הוא מצא וירוס? כי הוא מכיר את הפקודות האלו בשפת מכונה. וזה מקור הבעיה, אז לא משנה איך אני אנסה לעקוף את זה, המטר פריטר הזה, הוא מגיע בשפת מכונה והוא מכיר אותו, אז שום דבר לא יעזור. אם אני אכבה את האנטיווירוס, ואני אדליק עוד פעם פאוור של, אז החיבור כן יצליח לי, תסתכלו. עכשיו, לאן אני חותר? 2362 זה הפרוצס בזיכרון שרץ. שימו לב, כל הדבר הזה זה הכל בזיכרון, אין שום קובץ בארדיסק, הוא למעשה פותח את זה כ... ת'רד נוסף בזיכרון לתוכנה קיימת ובהנדלר כאן אנחנו רואים שיש לנו פה סשנים שנפתחים אתם רואים סשן מספר 2 אם אני אעשה עוד פעם את הפקודה הזאת קרית ת'רד הוא יעשה לי פה סשן מספר 3 אתם רואים עכשיו יש שלושה סשנים אני יכול לייצר פה מלא העתקים בזיכרון של התוכנה הזדונית שלי אני יוצר מלא ת'רדים בזיכרון אתם רואים כל אחד מקבל מספור שונה הנה בבקשה מספר 4. יש לנו כל הזמן אותה בעיה שמשהו פה בשפת מכונה לא טוב, אנחנו רוצים למצוא מה. אז אנחנו סוף סוף מתחילים להתקרב למה שבאמת, כרגע רציתי רק להראות לכם שלא משנה מה נעשה, המטר פריטר מגיע בשפת מכונה ואפשר לנתח את זה ולחפש איפה הבעיה וזה בדיוק מה שאני רוצה להתחיל לעשות איתכם בכל מיני כלים. נעשה קובץ אקזה, קובץ אקסי רגיל, ונתחיל לנתח אותו. עכשיו קובץ EXC רגיל הזה, הוא גם יכיל את אותו שפת מכונה, את אותה שפת מכונה, בואו תראו, אני עושה פה קונטרול L, אני מייצר עכשיו MSF Venom את ה שלי ב-EXC, קובץ EXC, ואני קורא לו מטר פריטר EXC, X64, עם פיילוד שהוא גם 64 ביט. EXC פשוט, אני מייצר, שמריס את הקוד הזדוני. אני רוצה להראות לכם מה קורה בתוך ה-EXC הזה. זאת אומרת יש לי קובץ אקסי הזה, אני יכול להיכנס פנימה ולראות מה קורה. במקום לעשות cut אני משתמש כמו נוטפד שנקרא אקס אדיטור. אני רק צריך להתקין אותו, up install אקס אדיטור, שזה כמו נוטפד משוכלל עבור קבצי אקזה. התקנתי אותו ואני מפעיל את הקובץ אקזה שלי בתוך אקס אדיטור ואני מסתכל פה, תמיד קובץ אקסי יתחיל מאותיות mz, למה? כי זה תקן להרצה, ויהיה לו פה, this program cannot not be running dos mode, שימו לב כשאתם רואים mz זה התקן של קובץ הרצה. בואו נחפש את השפת מכונה המפורסמת שלנו, fc4883e4. בואו נחפש כזה דבר, ניקח את זה, נעשה לזה copy, שנייה תנו לי להיפטר מכל הסימנים שמפריעים. כל ה-0x, אני משאיר רק את הספרות עצמם, 48, 83, E4, f 0, הולך חזרה לקאלי, בואו בוא נחפש איפה זה מופיע, אני לוחץ slash, ואומר לו מה אני רוצה, שיחפש את הסטרינג הזה, זאת התוכנה הזאת, כל אחד עם התוכנה שלו, והנה אנחנו רואים בדיוק את אותו הקוד, fc4883, אתם רואים אותו? FC 4883, תראו את זה. זה 41, הנה תסתכלו, 4151, תסתכלו טוב טוב, אתם יכולים להשוות ולראות שזה בדיוק אותו דבר כמו פה. אתם רואים? FC 48, כל האפסים, אחרי זה 4151, אחרי זה 4150, תסתכלו, זה בדיוק אותה שפת מכונה. זאת אומרת, הוא לוקח אותו payload ושותל בכל המקומות. אז אני יכול לראות את זה גם בקובץ אקזה שהוא שתל, טוב אז בואו נתחיל לנתח אותו